נמצאים בסימן מ"ו, בסעיף ד', היום נעסוק בברכת שעשני כרצונו שנשים מברכות, לפחות אשכנזיות. כידוע יש לנו שלוש ברכות שצריך לברך אותן לפי הסדר שלהם, שלא עשני גוי, שלא עשני עבד ושלא עשני אישה. המשמעות של הברכות הללו כמובן זה ברמה של החיוב במצוות, שלא עשני גוי, שלא חייב במצוות חוץ משבע מצוות בני נוח, שלא עשני עבד, עבד חייב במצוות יותר מגוי, כמובן עבד כנעני, ושלא עשני אישה, שגם אישה מבחינת הסגולה של עם ישראל היא אמנם חייבת במצוות כמו עבד, אבל יש לה את הסגולה של עם ישראל, לכן מדרגתה מעבר לגוי, לעבד. עכשיו, אחת הבעיות בברכה שלא עשני אישה, שאדם מברך, שאנשים איך יברכו, אז אנחנו מגרים את הברכה שעשני כרצונו. השולחן ערוך ככה מביא, בסעיף ד' הוא אומר צריך בכל לברך בכל יום שלא עשני עובד כוכבים, שלא עשני עבד, שלא עשני אישה. אז השולחן ערוך מביא את המקור לברך שלא עשני אישה. הבעיה היא בברכה הזאת שלא עשני אישה, שזה ברכה שלא מוזכרת בגמרא. הגמרא לא מזכירה את הברכה הזאת, ולכן יש כמה שערערו על עצם הברכה שלא עשני אישה. למשל, ערוך השולחן כותב ככה, רבינו בסעיף ד' כתב שנשים מברכות שעשני כרצונו, וכן נתפס במקצת סידורים, והוא כן הצדקת הדין שנבראה כך, אמנם בגמרא לא נזכירה ברכה זו, וכמדומני שלא נהגו לברכה העידנה. מעניין, ערוך השולחן, עוסק אשכנזי כמובן, הוא בעצמו גם כן מאיר, שלא נהגו לברך את ברכת שעשני כרצונו, שיש בזה בעצם איזשהו ביטוי של השלמת עם גורל כזה שהאישה נולדה כמו שהיא נולדה, ובעצם היא חייבת במצוות פחותות, לכן שעשני כרצונו. אבל כמו שאמרנו, קודם כל המחבר כן מזכיר את הברכה הזאת, ואנחנו היום לא מכירים במקצת סידורי, כמעט כל הסידורים האשכנזיים מזכירים את הברכה הזאת שעשני כרצונו. הבן ישחי הוא כותב שלא מברכים את הברכה הזאת עם שם ומלכות. הוא כותב הבן ישחי, ואנשים יברכו שעשני כרצונו בלי שם ומלכות, דאיקה פלוגתא בזה, וספק ברכות להקל, וטוב לערער שם ומלכות בתוך הברכה. בגלל, כמו שאמרנו, שהברכה הזאת לא מוזכרת בגמרא, יש בזה מחלוקת האם אנחנו יכולים לברך ברכה עם שם ומלכות על ברכה שלא מוזכרת בגמרא, ולכן אומר הבן ישחי שיברכו את האנשים, יברכו את הברכה הזאת ללא שם ומלכות, וכך גם פוסק חווה דעת הרב עובדיה בחלק ד', סימן ד', הוא כותב שלא לברך את הברכה הזאת עם שם ומלכות. הוא אומר, נראה שכיוון שברכה הזאת לא הוזכרה בתלמוד ולא בספרי הגאונים, יש לחוש באמירתה לאיסור ברכה לבטלה. ולכן אין לברך ברכה שלא נזכרה בתלמוד, לכן מעניין, אף על פי שאין לנו אלה דברי מרן, כמו שהרב עובדיה כותב, ומרן כותב כן לאמר את הברכה הזאת, בכל אופן הרב עובדיה בספק ברכות הוא מחמיר, והוא לא, אומר לאנשים לא לברך שעשני כרצונו בשם ומלכות, וגם הוא אומר שככה מהיר פה איזה הערה, שבנות שמתחנכות במוסדות תורניים שמתפללים עם המורה, אז צריכות המורות לשים לב שנשים, שהבנות הספרדיות לא יברכו את הברכה הזאת לשם ומלכות, כי הוא חושש עוד פעם לברכה לבטלה. אז זה נקודה אחת לגבי ברכת שעשני כרצונו. יש עוד שאלה שדן בה, שאלה מעניינת מאוד, שדן בה שבט הלוי בנושא הזה של כל שאר הברכות, למשל, שלא עשני גוי. איך אישה צריכה לברך? שלא עשני גויה, הרי או לברך את זה בלשון זכר. אותו דבר גם שלא עשני עבד, שזה כן ברכות שמוזכרות בגמרא, וכולם מסכימים שצריכים לברך אותם. האם אישה צריכה לברך שלא עשני שפחה, או שגם היא תברך שלא עשני עבד, כנוסח שמוזכר בברכה בגמרא, בנוסח הזכר. אז זה מעניין. השבט הלוי כותב, והוא מוכיח, שצריך לברך את הלשון של הזכר. הוא אומר, ההבדל היחיד זה שעשני כרצונו וכדומה, ושלא עשני אישה ושעשני כרצונו. בשאר הברכות הוא אומר, אין הבדל. נקרא את לשונו של שבט הלוי, סימן חלק י' סימן ח', ששאל בעניין ברכה שלא עשני גוי ועבד לאישה, האם יאמרו גויה ושפחה, כדעת הגאון יבץ והחידה ועבודת הקודש. הוא אומר, לדידי אין ספק כי מנהג אשכנז שנהגו לפני כל גדולי ישראל אמיתיים, היה שגם נשים מברכות גוי ועבד, וכדעת הגאון אשל אברהם ועוד.
אומר, ונראה לי אותי כמו שאומר שצריך לברך בכל מקרה, שלא עשה ניגוי, שלא עשה ניעבד, והמסיים, ככה גם המחבר כותב, המחבר בסעיף ד' כותב, צריך לברך בכל יום שלא עשה עובד כוכבי, שלא עשה ניעבד, שלא עשה אישה, כן, ואז הוא אומר שנשים מברכות שעשה לי כרצונו. אז המחבר לא כותב את ההערה שנשים יברכו בלשון נקבה. לכן הוא רוצה לומר שבעצם מתוך הזה שלא תקנו את הלשון זכר ולשון נקבה, הוא רוצה להגיד שכנראה צריך לברך בלשון זכר, גם הנשים, גם הנקבות יברכו בלשון זכר. ככה כותב שבת הלוי, והוא מביא בעצמו את המחלוקת שיש פה בין היבץ וכו'. אז אם כך, זה לגבי ברכת הנשים. יש עוד ברכה מעניינת, וזה הנותן לייעף כוח, שזה גם המרן כותב, כן, הוא כותב בסעיף ו', תסתכלו בסעיף ו', הוא כותב יש נוהגים לברך הנותן לייעף כוח, ואין דבריהם נראים, אך המנהג פשוט לבני אשכנזים לאומרה. אז לגבי הנותן לייעף כוח, לכאורה, לפי הכללים שהיה פוסק לנו הרב עובדיה יוסף, אז הייתי אומר שהספרדים לא יברכו הנותן לייעף כוח, בגלל, עוד פעם, ספק ברכות, הברכה הזאת נמצאת במחלוקת, האם לברך אותה או לא לברך אותה, אז השאלה היא האם הספרדים יברכו, הייתי אומר לא. אבל דווקא כאן, הביע עומר, בחלק א', סימן כ"ח, הוא אומר שכן יברכו את הברכה הזאת, והוא מסביר. הוא אומר, יש חילוק בין הראש, האם אומרים את זה או לא, אומר, יש לי השם מנהגנו שמברכים ברכת הנותן לייעף כוח. ומרן בשולחן ערוך כתב יש נוהגים לברך הנותן לייעף כוח ואין דבריהם נראים, והרמ"א כותב המנהג פשוט מן אשכנזים לאומרה, ותז כתב ליישב המנהג שאף מי שלא הוזכרה זו בגמרא, כלומר כמו הברכה של האישה שעשה לי כרצונו, שכל הספק למה אנחנו לא אומרים אותה בגלל שלא הוזכרה בגמרא, אז גם הברכה הזו לא הוזכרה בגמרא, מקום כל כיוון שיש כבר מנהג לאומרה אין לבטלה, שאפשר שהיה לגאונים שתקנו אסמך מן השס. אולי היה נוסח אחר בשס, כן, לומר את זה. בכל מקרה יש מנהג לאומרה. ואין להקשות, מה יועיל המנהג, כיוון דאי כחשש ברכה לבטלה. אומר זה אינו, שכבר הוכיח רבנו תם, שאין בזה משום לא תיסע. כיוון שאומר, השם בדרך ברכה, אם אתה מזכיר את השם בדרך ברכה, אף מי שאינו חייב בה. לכן כדאי הוא המנהג. ואין ביצחק ירנן, שכתב שמוכיחים לומר כדברי התז גם וכו'. אז באמת אומר, והנה כל זה לא יהגה מזור לדידן דקיימנן שאין נשים רשאות לברך על מצוות השש הזמן גרמה דלא כרבנותה, וכן על מה שמח לברך נותן לייעף כוח, ולפי אמור עד ישפיר דווקא ברכה שאומר וציוונו אין רשאים לומר, מה שאין כן ברכות של הודעות וכדומה, אתה יכול לומר לברך את הקדוש ברוך הוא להודות, אתה יכול לברך בדרך של ברכה. אז מעניין מאוד שיטת הרב עובדיה יוסף, מצד אחד ברכה שלא מוזכרת בגמרא כמו שעשה לי כרצונו, הוא אומר לא לברך, מצד שני, הוא כן אומר לברך את המנהג שהמחבר אומר לא לברך אותו. כלומר, המחבר אומר שבסעיף ו' הוא אומר לא לברך על נותן לייעף כוח. בכל אופן, הרב עובדיה אומר כן לברך. אז באמת, אין לנו דברי מרן, ובכל אופן, בנשים הוא כותב לא כמו המחבר, ונותן לייעף כוח הוא כן פוסק בניגוד למחבר בשני המקומות. בכל מקרה, ככה פוסק הרב עובדיה יוסף. בכל מקרה, שתי הברכות הללו לא מוזכרות בגמרא, ולכן יש בהם מחלוקת האם לומר אותם או לא לומר אותם. עד כאן להיום.